שלום רב, בצל האירועים הקשים האחרונים בדרום לבנון, נפילת בנים וחברים, אנו פותחים את תוכנית זו שתעסוק גם בי"א באדר, מיתוס תל חי, הפקת הצגה חדשה בבית הספר אנה פרנק, ודעות על שבוע האישה הבינלאומי המתקיים ממש בימים אלה. היו עמנו, צפייה מהנה. נפתח בחדשות המקומיות. סמלי הדבר שדווקא סמוך כל כך לאזכור קרב תל חי ונפילתם של שמונה מגיני תל חי בי"א באדר, גובה שוב אדמת לבנון מחיר דמים קשה, תזכורת כואבת למצב. כך, יומיים קודם לכן מגיעים בלילה למנחת הפינוי הצפוני חיילי כוח סיירת צנחנים, לאחר שאיבדו שלושה ממפקדיהם, ועוד ארבעה מחיילי הכוח נפצעו והועברו ישירות לבית החולים רמב"ם. צוותי הרפואה שבמקום נשארו מחוסרי עבודה, ויחד עם צוותי התקשורת סייעו לחיילי הכוח להתארגן בעזרת פנסי המצלמות. מאוחר יותר התברר לנו שמשפחת בלחסן, ששכננו מרמות נפתלי, איבדו את בנם איתן בלחסן, זיכרונו לברכה, שהיה נשוי לראיה, בת כפר בלום. גם אנחנו, כמו כל תושבי הגליל העליון, משתתפים בצערם. בצל האירוע הקשה בלבנון מתקיימת האזכרה השנתית לנופלי תל חי בבית הקברות בכפר גלעדי, בהשתתפות ראש הממשלה בנימין נתניהו. 79 שנים עברו מהקרב בו נפלו יוסף טרומפלדור וחבריו בתל חי, ועד הקרב של סיירת צנחנים שלשום, בו נפלו לא הרחק מכאן איתן בלחסן, דוד גרנית ולירז טיטו, זיכרונם לברכה. אותו הכאב הדואב ואותו היגון בלב העם. אנדרטאות ומצבות הופכות בדרך כלל אחרי כמה שנים להיות סמל לאירועי העבר. אבל ארי האבן שניצב כאן מאחוריי עדיין שואג את שאגת הגבורה המתחדשת של העם היהודי, שנשבע להגן על עצמו במו ידיו. השאגה הזו עולה מן המילים הפשוטות של טרומפלדור, כפי שהיא עולה מן המילים הפשוטות והמרעידות את הלב ששמענו השבוע מן הצנחנים על קברי חבריהם. עדיין אנו מוכרחים להגן על חיינו. לא חולפים יומיים, והצפון יחד עם כל עם ישראל מזדעזע ממטען הצד שהוטמן למכוניתו של מפקד היקל ארז גרשטיין, ובתוכה גם הנהג והאלחוטן הצמודים של ארז, וכתב כל ישראל אילן רואה. כולם נהרגים במקום, ושוב אין לצוותי הרפואה במי לטפל. צה"ל מאבד פעם נוספת מטובי בחוריו ומהאמיצים שבהם, ומשפחת העיתונאים ואנשי התקשורת מאבדת את אחד מהטובים שבכתביה. אילן רואה, זיכרונו לברכה, לא היה רק הכתב בצפון, אלא חבר, שותף ומורה לדור שלם של אנשי רדיו באזור הצפון. מזה מספר שנים ריכז אילן את מגמת הרדיו במכללת עמק הירדן, ולאחרונה היה למלווה המקצועי בהכשרת צוותי הרדיו של הגליל העליון. כמו שהיה בכל מקום, אותו סיקר, אילן לא נמנע מלהיכנס ללבנון לסיקור האירועים שם, תמיד מאותר בחיוך רחב וללא התנשאות, פיזר גלי חום אנושי לעבר כל הסובבים אותו, ועשה את עבודתו מלאכת קודש. יהי זכרו ברוך. אנחנו פנינו לאהרון ולנסי, ראש המועצה האזורית גליל עליון, להתייחס למצב בצפון. דבר ראשון, אני רוצה בשמי ובשם כל תושבי הגליל להשתתף בצערן של המשפחות שאיבדו את הכי יקר להם. אין מילים, זאת אומרת, המילים הן מילים. צובט בלב לחשוב מה שקורה לאנשים צעירים. וקשה מאוד אחר כך לענות לשאלה ששאלתם אותי בהקשר הגלובלי, הכללי, של מלחמת לבנון, או מלחמת ההתשה בלבנון. זה, יש בעיה, כי צריך לעשות הפרדה בין החיילים וצה"ל, שעושה את כל מה שביכולתו ומאמין אמונה שלמה שהוא מגן על היישובים שלנו, ובין המדינאים שקובעים מדיניות כזאת או אחרת. אני חושב שנים רבות שהמדינאים שוגים בתפיסה הלבנונית, שוגים מפני שזה לא להקיא ולא לבלוע. זאת אומרת, לו היינו מקיימים משא ומתן עם סוריה, שמטרתו, ועם לבנון, ומטרתו הוא
בסופו של דבר להגיע לאיזשהו הסדר, לאיזשהו שקט, אולי גם שלום. ובינתיים צהל היה יושב לכאן שהוא יושב, מתוך עמדת כוח ומתוך עמדת המתנה, הייתי אומר, יש איזשהו היגיון בהתשה הזאת. לא סימפטית, אבל זה מה יש. אבל כשלא מנהלים מסע ומתן, בעצם לא רוצים להגיע לפתרון, כי לא רוצים לגעת ברמת הגולן, ולא רוצים זה ולא רוצים זה. ומשאירים את הצעירים האלה, את צהל הנהדר שלנו, למצב, מביאים אותו למצב בלתי אפשרי. הוא גם לא יכול להגיב ולהפעיל את העוצמות שהוא יודע להפעיל. אני חושב שזה עוול. ב', נשא שם דנאים במדינת ישראל, גם בשמאל וגם בימין. עדיין שבועים בקונספציות שהיו טובות לפני 30 שנה ולפני 20 שנה. והם מפחדים חלקם לומר את האמת שיש להם בבטן. צריך כל הזמן בארץ הזאת לתופף בתופים ולתקוע בחצוצות ולצעוק אני פטריוט מהבוקר עד הערב. זה פטריוטיזם צבוע שאיננו מתאים לתקופה הזאת, איננו נכון. הביטחון הגדול ביותר למדינת ישראל ולתושביה הוא עשיית שלום, אם ניתן לעשות שלום. אני לא אומר שלא צריך להשתמש בכוח לפעמים, אני לא אומר שלא צריך להכין את כוח ההגנה וההרתעה, אבל צריך לחתור באותה עוצמה ובאותה נחישות ולהיות הרבה יותר יצירתיים כדי ליצור תהליכי שלום, בהתחלה עם השכנים הקרובים ובסופו של דבר גם עם איראן וגם עם איראן. וזאת צריכה להיות המשימה של כל מדינאי. והם לצערי הרב שבועים בקונספציות ישנות, בתחרות אלקטורלית, להיבחר או לא להיבחר, ומוכרים, לדעתי, זבלים לאנשים, שאני מתפלא על העם הזה שהוא נחשב לעם חכם, שקונה את כל מה שמוכרים לו. מכאן לחדשות בנושאים אחרים. בסוף חודש פברואר נערך משחק גמר גביע פימנטל בכדורסל. 16 קבוצות התמודדו באליפות, ולגמר הגיעו קבוצות דפנה וגדות. מרדכי פימנטל, זיכרונו לברכה, היה מבניה הראשונים של שדה נחמיה, ובתקופת שירותו הצבאי שיחק בקבוצת הכדורסל של הפועל תל אביב, אז אלופת המדינה. מרדכי נקרא בין אהבתו לכדורגל ולכדורסל, וב-1965 היה בין מקימי הפועל גליל עליון ששיחקה בליגות ב', א' וארצית בכפר גלעדי. כך, במשך מספר שנים, שיחק באמצע השבוע כדורסל, בשבתות כדורגל, התאמן בשאר הימים, וכל זאת אחרי יום עבודה מפרט. ב-13 באפריל 1970 נפטר מרדכי פימנטל והוא בן 30. בגביע פימנטל השנה זכתה קבוצת דפנה שגברה בנקודה אחת על גדות. לא נורא, יש עוד סיכוי בשנה הבאה. ולנושא אחר, בימים אלו יצאה משלחת של בני נוער לארצות הברית במסגרת שותפות 2000. לשליחות קדמו חודשי הכנה רבים. היום אנחנו בעצם עומדים שבועיים לפני הנסיעה לסן פרנסיסקו ואנחנו מכינים את אצבע הגליל כפי שאנחנו רואים אותה. כולל צורות התיישבות, כולל אטרקציות, ומי אנחנו בכלל? כדי לפגוש גם ארגונים, גם בני נוער בסן פרנסיסקו ולהראות את עצמנו בצורה הכי טובה והכי נכונה שרק אפשר. החבר'ה שיש לנו כאן זה חבר'ה כמו שציינתי, מחמש מועצות, מועצה אזורית גליל עליון, מועצה מקומית יסוד המעלה, מועצה מקומית מטולה, מועצה אזורית מבואות חרמון ומקריית שמונה, כאשר הם בגילאי 16-17, חבר'ה שפעילים בקהילות שלהם, כל אחד בתחום שלו, ובעצם התכנסו כאן כדי ליצור קבוצה משמעותית שלא כל אחד יעשה רק במקום שלו, אלא גם בפעילות ברמה אזורית, פעילות משמעותית ברמה אזורית. במוזיאון חצר תל חי נפתחה תערוכה חדשה של האמנית גבי זלצברגר תחת השם תכלידים. בעבודותיה משתמשת האמנית בדימויים מוכרים של חלוצים המסמלים את המיתוס הציוני. דימויים אלה היא צורבת וחוקקת בברזל ובפלדה, כשם שהם חקוקים בזיכרון הקולקטיבי. הפלדה כבסיס נבחרה בשל היותה חומר מקומי שתהליך ההתחלדות הוא בלתי נמנע. התערוכה פתוחה עד ה-14 באפריל, וכמובן שגם כל הפעילויות הרגילות מתקיימות בחצר תל חי, כולל שבת. נסיים את החדשות בחגיגת המחול שנערכה על ידי בית הספר למחול של הגליל העליון בניהולה של אילנה ברנדס. בחמש שנים האחרונות אני עוסקת בתחום המחול רחוק מכאן. היום מנקודת מבט של אורחת אני מוצאת שיש בו הרבה במקום הזה. הגליל העליון ובתוכו בית הספר למחול משדרים ונותנים עוד ערך מוסף של נתינה, השקעה וחום, ומי שטעם את טעמם של אלה ידע לחוש במחסורם. בשבוע האחרון בעת החזרות למופע הייתי עדה ולא בפעם הראשונה לעבודה הנהדרת של צוות המורות.
עבודתן מתחילה בלימוד המקצוע ועד לטיפול האישי בתלמידות. מסירות זו אנו חייבים לשמר. השבוע האחרון כלל בתוכו אסון נוראי בגבול הצפון. כאשר אנו מתאספים לכאן כדי ליהנות ממופע תרבותי, מן הראוי והחובה לציין ולהודות לאותם חיילים שבזכות עבודתם אנו זוכים בשקט הזה. עד כאן החדשות, ומכאן לי"א באדר ומיתוס תל חי. בשנה שעברה צילמנו כתבה עוסקת בתערוכת הציורים שנוצרה לאור המפגש של אומנים צעירים במכללת תל חי עם מיתוס תל חי. לאור האירועים האחרונים בחרנו להביא את הכתבה בשידור חוזר. בבקשה. אני פותח את יום הזיכרון לציון 78 שנים לנפילת גיבורי תל חי, העומד השנה בסימן 90 שנה להקמת ארגון בר גיורא השומר. להורדת הדגל לחצי התורן, הדגל הובל טרומפלדור על אלונקה לעבר כפר גלעדי, ושם מת. שניאוסון, ממגני תל חי, העיד ששמע את טרומפלדור אומר, בטרם נפח את נשמתו, אין דבר, טוב למות בעד ארצנו. משפט זה הפך למיתוס. תל חי ננטשה. לפני שעזבו, שחררו המתיישבים את בעלי החיים, לאחר מכן העלו את היישוב באש. אפשר להגיד שאת הכפפה זרקו המוזיאון, חצר תל חי, והרעיון שלהם הבסיסי היום, את כיתת הנוער הזאת שלנו, שפה בתל חי מתקיימת יום-יום, לקחת בני נוער של היום, להתמודד מחדש עם המיתוס של טרומפלדור, עם הסיפור הקולקטיבי, שהוא היום מיתוס קולקטיבי של העם, גם כפרטים בודדים. מדובר על ילדים שבחרו ללמוד במסלול לאומנות מעשית, כיתת נוער, שחלקם לא השתלבו בבתי ספר אחרים, קונבנציונליים, והגיעו אלינו. ילדים שחלק מהם מאוד מוכשרים, חלקם גילו את הציור עם זה שהם הגיעו לכאן. טוב למות. שומעים את הסיפור כל שנה. זהו, עכשיו יש לי את ההזדמנות לבטא את זה בצורה שאני אוהב. עוד מעט צבא, יש פחד מלמות בעד ארצנו, יש עוד מושג כזה? לא, אבל אני רוסי. כאילו גם טרומפלדור, או שזה לא קשור בכלל. כל מיתוס תל חי, כל המאבק ומה שהיה שם, והציוניות והכל, זה בנוי כמו תסריט. אז התמונה בהתאם, עשיתי אותה כמו תסריט וקטע ארכיוני. הרעיון הוא מין קטע ארכיוני, גזר עיתון ישן. למה דווקא?
זה הנושא שאנחנו עובדים עליו. פצעים שהפכו לפרחים, פרחים שהפכו לפצעים. את יודעת, ככה אני רואה את זה, כאילו. פרחים הם כמו פצעים. לא התעסקתי בזה כמו שאני מתעסק בזה עכשיו. עכשיו אני מתעסק בזה דרך משהו שאני אוהב. זה מחבר אותך הרבה במובן הרגשי יותר לעבודה, במובן המחשבתי יותר לעבודה. לא שתראו קרה ככה וככה את ההיסטוריה, אתה מכניס יותר משהו שלך, משהו שאתה אוהב, והדברים, בגלל שהם באים בצורה כזאת, הם באים בצורה יותר חופשית. זה הסיפור בא, כאילו מהשמיים להציל את אלחי, אבל זה גם בקטע של הוא בא מהשמיים להציל את אלחי, אבל הוא בתור סופרמן. ובקטע פחות רציני, יותר שהוא בא להציל את החתול שפה בצד. סיפור כאילו, אין מה, היו הרבה כאלה, אבל ניפחו אותו לפי דעתי יותר מדי, כל הקטע. הפכו את זה למין מיתולוגיה כזאת, אלוהות של טוב למות בעד ארצנו, הקרבה, מין סופר על כזה. קצת מוגזם. הנערות האלה יודעים את המיתוס הזה בכל החושים שלהם. זה לא רק ידע של זיכרון של עובדות, זה ידע תחושתי פנימי שמתחבר לדברים של כל נער ונערה שחיים בארץ הזאת, אני חושבת. ואולי הרווח שלהם, בניגוד לדור שלי, זה שלא ההורים שלהם אלה שהקימו את המדינה, ולכן הם לא מחויבים להתכחש לעובדות האלה או לפתח סלידה כלפיהם. ולכן הם יכלו להתקרב ולעשות עבודות שהן מאוד מאוד מחוברות אליהם. נמשיך ונשאר בתחום החינוכי-תרבותי. כ-24 נערים ונערות בכיתות ז' ועד י' בבית הספר אנה פרנק מקיימים סדנת מחול במימון קרן קרב ובהדרכת הבמאית עדנה קלו, חברת קיבוץ ססה. לאור הנושא המרכז של השנה, העוסק בכבוד הדדי ובסובלנות, העלו חברי הסדנה את המחזה מעגל הגיר הקווקזי, אותו כתב ברכט. כתבתה של ורדה אלמוג. למה ברכט גם? זה מתקשר. כי ברכט הוא האמין שתיאטרון זה מסר. וזה הדרך הכי טובה להגיד כל מה שאתה רוצה. כל מה שאתה רוצה להעביר מבחינה חינוכית, אנושית וחברתית. ואני לא מצליחה לעשות סתם משחקי תיאטרון. אני חייבת כל פעם לעשות משהו עם רקע, עם מסר מאוד מאוד חזק. ואני מאמינה שגם מעל הכל נערים. וילדים, מה, כמו שאלון אמר, מה שילדים יגידו על הבמה, ילדים מהגיל שלהם יקשיבו ויבינו יותר מכל דבר אחר. הילד, משאיר אותו כאן, היותר. תזיק לי את הרגע, אני רוצה לקחת את הגלה שלו. מה עשו עם האדון שלנו? אוי, אלי, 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 האדון שלנו, ג'ורג'ה, בשבילי, מריאן, משלת, אתה עכשיו אנחנו בחוג הזה כבר שנה וחצי, שנתיים, ובעצם עדנה הכניסה אותנו מאוד חזק לכל העניין הזה, הסבירה לנו על המחזה דברים שקצת קשה לילדים, כאילו קצת קשה לתפוס, ובעצם הכניסה אותנו לכל העניין.
וגם הילדים פה זה לא סתם ילדים מהבית ספר שזה. זה ילדים שבעצם מבינים את העניין ורצו להיכנס לעניין הזה. היה קשה בהתחלה לכולם, והיו הרבה מאוד משברים ו... מריבות ובלגנים, לא לומדים את הטקסט, השפה קשה, אין כוח, לא רוצים וזה. אני נורא אוהבת לשחק ולהיות על במה. ובכלל רק הצטרפתי עכשיו, אבל בכלל כל המשחק הזה זה נורא ניסיון בשבילנו, ואפילו שעוד לא ממש הספקנו לעבוד על המשחק, ישר עשינו את ההצגה, אז זה גם תרם לנו משהו, אבל כאילו השיעורי המשחק זה הדבר שיותר מושך אותי בכל העניין. וגם אנחנו לומדים להכיר עולמות אחרים. אנחנו משחקים בתור אנשים אחרים ומנסים לחשוב איך הם היו מתנהגים. ההצגה הזאת היא הדרך שלנו להסביר ולהראות לאנשים מה אנחנו חושבים, לתת ביקורת על החברה שלנו היום. כי במקום ללכת ולצעוק או לכתוב בעיתון בית ספר, אנחנו יכולים לעלות כאן הצגה ולהגיד לאנשים, תסתכלו על עצמכם, תראו איך אתם מתנהגים, כאילו, תתחילו לחשוב הלאה. אני מאוד אוהבת לעבוד עם הנושא של משרד החינוך, ואני תמיד חלמתי על גרושה הזאת. גם על חנה סנש, אני גדלתי על גיבורים, בגלל זה בסוף עליתי לישראל, זה דבר נורא חשוב לי. ואני מאמינה מאוד שאנחנו מדינה של גיבורים, ואומרים לי, לא, אנחנו לא רוצים גיבורים. גיבורים זה גם כל החבר'ה שיום-יום יוצאים החוצה באמת, ולוקחים את הנשק והולכים בלי למות. הם כבר גיבורים. לא נראה לי שמישהו יוכל להעביר את המסר הזה, זאת אומרת, מה שאנחנו רצינו להעביר יותר טוב, זאת אומרת, מאיתנו, כי אנחנו גם חווים את הבעיות האלה של היום-יום, ונראה לי שרק... מה זה הבעיות האלה? תן לי קצת יותר תוכל. בעיות של חוסר כבוד, של זלזול, של... כל ה... יש דוגמה לכל מקום. בבית ספר שלנו, בזמן האחרון יש בלאגנים, זורקים לכלוך על הרצפה, אלימות בלי הפסקה, והרגשנו שצריך לעשות בשביל זה משהו. הוא שלי. אני גידלתי אותו. הוא לבוס פרצופים. זה מפני שלא הספקתי להלביש אותו את הכותונת הטובה. הוא גר בדיר חזירים. אני לא חזירה, אבל יש פה כמה. איפה את השארת את הילד שלך? שאת עושה את רוח שכמו! כך שילבו אותך פסוטים! הסתובבתי עכשיו בבית ספר ודיברתי עם אנשים ושאלתי כאילו איך הם התחברו להצגה, אז ברור שיש את אנשים שהם עוד הצגה, עוד זה, אבל יש אנשים שכאילו יאללה, זה קורה כאן, זה קורה עכשיו, זה... הם התחברו לאיזושהי נקודה בהצגה וכאילו מקשרים אותה ליום-יום שלנו. תהיה להם חוויה לכל החיים. זו חוויה שתלך איתם לכל החיים. ואני בטוחה שעל ילד אנחנו לא מדברים, אבל אני בטוחה שחתול או בגד או משהו, הם לא ישירו על הרצפה. כי זה נוגע, זה נכנס להם לאור, זה נכנס להם ללב. זה מה שחשוב. מכאן לנושא אחר לגמרי. בימים אלה מתקיים שבוע האישה הבינלאומי. אנו נערכים להפקת מגזין מיוחד על הנושא הזה. אבל עד אז החלטנו להביא שתי דעות לא שגרתיות במיוחד על עצם קיום האירוע הזה. בבקשה. וואו, אבל זה מסוכן לשאול אותי את השאלה הזאת, כי אני הכי פמיניסטית, אנטי פמיניסטית שיכולה להיות. אז? מה התשובה? אם אני...
אני בכלל לא רואה את עצמי תחת כותרת של נשים, אתה מבין? אני לא רואה את עצמי כסקטור של נשים. אתה רוצה להגיד לי שאתה מצלם עכשיו? אני לא רואה את עצמי, אני רואה את עצמי כענת. אני לא רואה את עצמי כאשכנזייה או מורוקאית או קיבוצניקית או אישה. אני לא מחלקת את העולם לפי זה. ובגלל זה נורא קשה לי כל העניין הזה שמפלגת נשים ושריון לנשים. אני יודעת שאני נופלת לפה למשהו מאוד גדול, כן? כי כביכול זאת אפליה מתקנת. ויכול להיות שבגלל שאני באה מרקע מאוד תומך ומאוד ליברלי, שאף פעם לא הרגשתי את המגבלות. אז קל לי לדבר, כן? הצורת החשיבה שלי לא הייתה אף פעם מחולקת. נשים, גברים, עדות, דתות, לא יודעת. עכשיו, אני אומר, אני פמיניסטית. זאת אומרת, כי אני חושבת ש-50% מהאוכלוסייה בעולם, אני סותרת את עצמי, כן? 50% מהאוכלוסייה בעולם מופלט לרעה. מופלטה. ממש מופלטה. אבל אני חושבת שכל אחת צריכה... לא תחת הכותרת של אישה, כמו שאני לא בודקת אותך, תחת הכותרת של גבר. אני, קשה לי עם זה. שמע, קודם כל אני מופתע מהתאריך, אני לא כך בקיא בה, אתה יודע שזה לא השטח שלי. בכלל נשים זה לא השטח שלי, אבל אני בטיפול גמילה. אבל תן להם, למה לא? מה, הם רוצות להרגיש שמתייחסים אליהם. אני חושב שאנחנו נותנים להם יחס, אני חושב שהן הרבה יותר חזקות מאיתנו. אנחנו אמנם משחקים את המאצ'ואים, אבל הם בסך הכל, אמרו פעם, שאם היו נותנים לגבר ללדת, הוא היה מתאבד. אז אני חושב שמגיע להם כל הכבוד, וכל הכבוד לנשים, אבל כל הכבוד גם לאלה שרוכבים עליהם. כפי שאמרנו, לא כל כך שגרתי. וכאן נסיים. נתראה במגזין הבא שהוקדש כל כולו לשבוע האישה הבינלאומי. ועד אז, להתראות. Show me.